בעירית במחוז מרילנד ב-2017. החזירים המתחרים לא נראו במיטבם. החקלאים דיווחו על חזירים עם חום גבוה, עיניים מודלקות וחותם מנוזל. אבל בזמן שמנהלי היריד דאגו לחזירים, מחלקת הבריאות של מרילנד דאגה בגלל קבוצת מבקרים חולים. חלקם ליטפו את החזירים, אחרים שהו ליד האסמים שלהם. עד מהרה, 40 מהמבקרים הללו אובחנו כחולים בשפעת חזירים. לרוב בעלי חיים חולים לא מדביקים בני אדם. אך כאשר זה כן קורה, זיהומים בין מינים או העברה נגיפית בין גופים מארחים עלולים לגרום למגפות קטלניות. אז איך פתוגנים של מין אחד יכולים להדביק מין אחר? ומה הופך הדבקה כזו למסוכנת כל כך? נגיפים הם סוג של טפיל אורגני המדביק כמעט את כל צורות החיים. כדי לשרוד ולהתרבות, עליהם לעבור 3 שלבים. מגע עם גוף מארח פגיע, הדבקה ושכפול, והעברה לגופים אחרים. כדוגמה, בואו נבחן את השפעת בבני האדם. ראשית, נגיף השפעת פוגש מארח חדש ועושה את דרכו לדרכי הנשימה שלו. זה לא כל כך קשה, אבל כדי לשרוד בגוף החדש הזה, הנגיף חייב להדביק את הגוף בהצלחה, לפני שהוא ייתפס ויפורק באמצעות תגובה חיסונית. כדי לבצע משימה זו, נגיפים פיתחו אינטראקציות ספציפיות עם המין המארח שלהם. נגיפי שפעת אנושיים מכוסים בחלבונים, המותאמים להיקשר לקולטנים התואמים בתאי הנשימה האנושיים. ברגע שהנגיף נמצא בתוך תא, הוא משתמש בהתאמות נוספות כדי לנצל את מנגנון הרבייה של התא המארח ולשכפל את החומר הגנטי שלו. עכשיו הנגיף רק צריך לדכא את מערכת החיסון או להתחמק ממנה לאורך מספיק זמן כדי להתרבות לרמות מספיקות ולהדביק תאים נוספים. בשלב זה, השפעת יכולה לעבור לקורבן הבא שלה באמצעות העברת כל נוזל גוף נגוע. התעדשות פשוטה יכולה להעביר את הנגיף גם לחיות מחמד, לצמחים או אפילו לארוחת הצהריים שלכם. נגיפים נתקלים כל הזמן במינים חדשים ומנסים להדביק אותם. לרוב זה מסתיים בכישלון. ברוב המקרים, השוני הגנטי בין שני הגופים המארחים גדול מדי. עבור נגיף המותאם להדביק בני אדם, תא של עלי חסה היא הסביבה זרה ועוינת. אבל יש מספר גדול של נגיפים שמסתובבים סביבנו, ולכולם יש פוטנציאל לפגוש מארחים חדשים. כיוון שנגיפים מתרבים במהירות במיליונים, הם יכולים לפתח במהירות מוטציות אקראיות. לרוב המוטציות לא תהיה השפעה, או שהיא לא תהיה מזיקה, אך חלק קטן מהן עשויות לאפשר לפתוגן להדביק טוב יותר מין חדש. הסיכויים לזכות בלוטו הגנטי ההרסני הזה עולים עם הזמן. או אם המין החדש קשור קשר הדוק למארח הרגיל של הנגיף. עבור נגיף שהותאם ליונק אחר, ההדבקה של אדם עשויה לדרוש רק כמה מוטציות אקראיות. ונגיף שהותאם לשימפנזות, אחת מקרובי משפחתנו הגנטיים הקרובים ביותר, בקושי ידרוש שינויים כלל. אבל נדרשים יותר מזמן ודמיון גנטי כדי שמעבר בין מארחים יהיה מוצלח. חלק מהנגיפים מסוגלים בקלות להדביק תאים של מארח חדש, אבל לאחר מכן הם לא מסוגלים להתחמק מהתגובה החיסונית. לאחרים עלול להיות קשה לעבור למארחים חדשים. לדוגמה, הם עלולים לגרום לדם של המארח להיות מדבק, אבל לא לרוק שלו. עם זאת, ברגע שמעבר ממארח למארח מצליח, הנגיף הופך למסוכן הרבה יותר. עכשיו, כשהוא מסוגל לעבור בין שני מארחים, יש לפתוגן סיכוי כפול להשתנות לנגיף מוצלח יותר. וכל מארח חדש מגדיל את הפוטנציאל למגפה עולמית. מומחים לנגיפים מחפשים כל הזמן מוטציות שעשויות להגביר את הסיכוי שנגיפים כמו נגיף השפעת יתפשטו. עם זאת, ניבוי המגפה הפוטנציאלית הבאה הוא אתגר גדול. יש מגוון עצום של נגיפים שאנחנו רק מתחילים לגלות. החוקרים בודקים כל הזמן את הביולוגיה של פתוגנים אלה. באמצעות מעקב אחר אוכלוסיות לזיהוי מהיר של התפרצויות חדשות, הם יכולים לפתח חיסונים ופרוטוקולי בלימה כדי לעצור את המחלות הקטלניות הללו. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולמדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.